אני רק אומר שהמפגש הזה הוא מפגש נוסף במסגרת פורום חוקרות שהוקם במכון טרומן. הפורום הוקם על ידי החוקרות ומתוך רצון שלהם לקיים או להקים רשת גם חברתית, גם תמיכתית, גם אקדמית של נשים באקדמיה, באוניברסיטה, ובאמת את המפגשים מוקדשים לשמיעה של אחת השנייה. זה אגב הנושא הזה של מפגש עם נשים פורצות דרך באקדמיה ובכלל בהנהלה ובחיים עלה מתוך הפורום הזה, וזה באמת אחד המפגשים ואנחנו שמחים בו מאוד. אני רוצה להעביר לפני שאני מעבירה את רשות הדיבור, יש לנו כאן שתי אורחות, שלוש נכבדות, את נשיאת אוניברסיטת בן גוריון, פרופסור רבקה כרמי, יש לנו את פרופסור חרמונה סורק, לשעבר הדיקנית הפקולטה למדעי הטבע והמתמטיקה, לדעתי הדיקנית הראשונה באוניברסיטה העברית, וכיום חברה בחבר הנאמנים של מכון טרומן, ואני רואה את פרופסור ורד סרוסי, דיקנית הפקולטה למדעי החברה, שקיבלה אותנו גם בנוכחותה. תודה לכולכן שאיבדתם רצון להיות חלק מהמפגש הזה, וכרגע אני רוצה לבקש מדוקטור אורנה כהן לומר מספר מילים לפני שאנחנו נתחיל בדיבור. דוקטור אורנה כהן היא אחת המובילות של פורום הנשים במכון טרומן. תודה נעמה. נעמה לא הציגה את עצמה, אז מי שלא חוקרת במכון לא מכירה אותה. נעמה היא מנהלת מכון טרומן. אני מסיימת עכשיו פוסט דוקטורט כאן במכון, עוסקת בפוליטיקה ערבית. תודה לכולכן שהגעתן, זה מאוד משמח לראות. כמו שנעמה אמרה, אנחנו הקמנו את הפורום כדי לספק העצמה, תמיכה הדדית לחוקרות. הפורום שלנו כולל גם חוקרות ותיקות יותר, גם חוקרות צעירות בגיל או בוותק במחקר שלהן, ויצאנו בתוך נקודת הנחה שיש איזשהו צורך לתת מקום מיוחד למקומן של נשים באקדמיה. הנתונים מלמדים על כך שיש הרבה מאוד סטודנטיות בכל הדרגים ובכל התארים, יותר נשים מאשר גברים, וככל שעולים ומתקדמים בסולם הדרגות מקומן של הנשים מצטמצם. אנחנו מנסות ומקוות להביא לו איזשהו שינוי במצב הזה. תודה, ותודה גם לאורחות שהגיעו וכיבדו אותנו. ובלי באמת שהות נוספת, אני רוצה להעביר את המיקרופון לפרופסור חרמונה סורק. בשבילי כבוד מיוחד אישית להציג בפניכם את פרופסור רבקה כרמי. אני חושבת שהיא המנהיגה הבלתי מעורערת של נשים באקדמיה הישראלית, ובין הנשים באקדמיה בכלל. והרבה פעמים כשהתמודדתי עם קשיים חשבתי זה לא חוכמה, כי הקשיים הרבה יותר גדולים בפקולטות לרפואה. אז פה יש לנו מנהיגה שהתמודדה גם עם זה. זאת אומרת, לא רק הצורך להשלים לימודים תובעניים, לעשות הכל במקביל למשפחה, להתמודד עם הדירוג האקדמי, אלא גם לנהל את אחת מהקבוצות הכי היררכיות והכי דומיננטיות בכלל, לא רק בארץ. אני חושבת שזה אופייני בעולם. מנחם מגידור היה מספר בדיחה על בן אדם שהוא עשה רק טוב, ואז הגיע זמנו והוא מת, ואומר לו המלאך, אתה יכול לבחור לאן ללכת, אתה יכול לבחור ללכת לגן עדן, אתה יכול לבחור ללכת לגיהנום. הוא אומר, ומה יש שם? יש שם האוניברסיטה, אני רוצה לראות. אז מביאים אותו לשם, והוא רואה והכל נראה נפלא. הוא אומר, איפה הקאץ'? אז הוא אומר, באוניברסיטה הזאת יש שתי פקולטות לרפואה. אז זה החומר שרבקה הייתה צריכה להתמודד איתו, והיא עשתה את זה בהצלחה רב מישורית, גם
בתחום הרפואי כרופאת ילדים, בתחום המחקרי כמומחית לגנטיקה של מחלות ילדים, גם בתחום הניהולי שהיא עלתה מניהול מחלקה להיות דקן הפקולטה לרפואה, ואני חושבת שזה היה באמת הראשון. אני לא הייתי ראשונה באוניברסיטה, יהודית ביר קדמה לי. אני הייתי רק הראשונה בפקולטה למדעי הטבע, שהיא אולי השנייה אחרי הפקולטה לרפואה מבחינת הקושי של התמודדות. וכשהתחלף נשיא האוניברסיטה, היה ברור לכולם שיש מועמדת אחת למלא את התפקיד החשוב הזה, ברמה שהיא שוב הרבה יותר תובענית, כי מי שמקים אוניברסיטה, הוא מתחיל, כל מה שהוא עושה זה חדש ומלהיב ונהדר, ומי שיורש את מקומו צריך לשלם את החשבונות שהשאיר הקודם, להמשיך לפתח ולשמור על הקיים. ואת כל זה רבקה עושה מאז שנת 2000 ברמה מעוררת השתאות של הצלחה, פרט לזה שהיא גם כיהנה כנשיאת ועד ראשי האוניברסיטאות ברמה הלאומית, וזכתה בכל מיני פרסים בינלאומיים ולאומיים ומקומיים בנגב. אני רואה את עצמי כחברה אישית של רבקה כבר הרבה שנים, ובאמת לכבוד לי להציג אותה בפניכם. תודה רבה מונה. גם אותי זה מרגש, את יודעת, אחרי כל מיני, כל האינטרודקשנס ברחבי העולם, בטח בארץ, זה נורא מרגש. תודה, ואת יודעת, הערכה היא הדדית מעל ומעבר. ומונה היא דוקטורט כבוד באוניברסיטה שלנו, וזה היה כבוד גדול גדול עבורי להעניק לך את התואר הזה. ואני גם מתרגשת לבוא, קודם כל, לפורומים כאלה, ואני בנושא הזה באמת מתמסרת ללא, כמעט ללא גבולות. כאשר מבקשים ממני לבוא לדבר עם נשים באקדמיה בכל הרמות, מכל ה... גם מכללות, גם אוניברסיטאות, אני מרגישה איזה סוג של שליחות, ואני אחזור לזה אחר כך. במיוחד כשמדובר באוניברסיטה העברית, אין כמו אלמה מאטר, זה לא יעזור. אני... יש לי נאמנות בלתי מסויגת לאוניברסיטה שלי, אני חושבת שהיא האוניברסיטה בעולם, אבל יש משהו באלמה מאטר שלא עוזב אותך לעולם, ממש לא עוזב אותך. אני הייתי פה, ביליתי 7 שנים נפלאות מחיי לא כאן, קרוב יותר לבית החולים. ורק בשביל לסגור את האינטרודקשן, אני רוצה לספר גם בדיחה על המיליה הזה שנקרא רפואה, רק בשביל להדגים. אז מספרים האדם שהגיע לגן עדן ומפגישים אותו באמת עם הגדולים שבגדולים, עם אברהם אבינו, כל האבות, ככה לאורך ההיסטוריה עם כל המובילים היהודים בעולם, איינשטיין היה אני חושבת האחרון ברשימה, ואז הוא רואה שם מתרוצץ מישהו ואומר לגייד שלו, תגיד לי, והאיש הזה הקטן עם השיער סבא שמסובב סטטוסקופ על ה... צבא, מי זה? הוא אומר, זה אלוהים חושב שהוא רופא. אז זה פחות העולם, פחות יותר העולם שאתה מתמודד כשאתה נמצא בתוך התחום הזה, ואני כל כך מסכימה איתך שאם יש תחום שהוא מבחינה מגדרית סופר סופר שוביניסטי קשה, זה עדיין תחום הרפואה בעולם בכלל ובישראל בפרט. ו... היום יש לי הכבוד לעמוד בראש צוות משימה של ההסתדרות הרפואית בישראל, שאני דפקתי על דלתותיהם הרבה מאוד שנים, וכמובן אף אחד לא התייחס אליי, עד שלא הגעתי למעמדי הרם, זה אחרי שצלחתי להביא את המל"ג לצאת בהמלצות בנושא של קידום נשים באקדמיה, אמרו, אולי נעשה את זה ברפואה, וזה כל כך קשה, כל כך קשה, הממסד הזה הוא כמעט בלתי אפשרי, אבל אני... נחושה מאוד לפצח גם אותו. אז בוקר טוב ותודה רבה על ההזמנה. כאשר תכננתי את הקמפיין, קמפיין התמודדות לתפקיד דקן הפקולטה למדעי הבריאות, אגב קמפיין פוליטי לכל דבר ועניין, אני חושבת שאילו היא צריכה לחזור עליו לקראת כניסה לפוליטיקה, מה שאני לא אעשה לעולם, אני חושבת שהייתי די מצליחה.
הייתי, היו שלושה מועמדים גברים, אני הייתי האישה היחידה כמובן, ולצערי הרב זה עוד יקרה, עוד יהיה הרבה שנים, עד שתהיה דקנית נוספת בית ספר לרפואה בארץ בכלל. כתבתי מצע. המצע היה בין, היו לו, היו בו 10 אייטמס, 10 מרכיבים, והייתה לי קבוצה שהתייעצתי בה, 2-3 אנשים, שתי נשים, גבר או אולי אפילו שניים. אמרתי, אני רוצה את הנושא של קידום האישה בבית הספר לרפואה לשים על במצע שלי. אמרו, טעות גדולה מאוד. טעות גדולה מאוד. זאת אומרת, אם אתה רוצה להתייחס בבוא היום לנושא הזה, כאשר תהיה כבר בתפקיד, ניחא. אבל לשים את זה במצע בחירות, זה כישלון. זה נושא גם לא מעניין אנשים, אבל גם מקטין. מקטין, זה יקטין אותך. יש כל כך הרבה בעיות, בעיות חשובות. נושא האישה זה לא משהו שאדם מקצועי, פרופשיונל כמוך, צריך להתייחס אליו במצע. הלכתי הביתה, קמתי בבוקר. באמת, זה לא, אני לא מדברת במונחים אלגוריים. הסתכלתי בראי, אמרתי לרבקה כרמי, אם במצע שלך לא יופיע הנושא הזה, עדיף שלא תתמודדי. הקומפרומיס שעשיתי זה לא לשים את זה בין העליונים, זה מקום טוב באמצע, לא יודעת אם זה היה מקום רביעי או חמישי בתוך הרשימה. אני מספרת את זה משום שהמחויבות שלי לנושא של קידום נשים בכלל, אבל כמובן במיליה שלי, אקדמיה בפרט, ברפואה עוד יותר במיוחד, היה אצלי על סדר היום שנים רבות. מיום שאני בעצם מכירה את עצמי, ולא משום שחוויתי חוויות, אני מוכרחה לומר שבדיעבד, באמת אחרי הרבה שנים, הייתי צריכה, כי אנשים שאלו אותי, אז הייתי צריכה לנבור בזיכרוני ולנסות לראות דברים שהם באמת בתוך הקטגוריה הזאת של, של אפליית נשים וכך הלאה. אז מצאתי דבר אחד או שניים שאפילו בזמנו לא הייתי לגמרי מודעת אליהם, אבל אני נחשפתי לנשים אחרות בסביבה שלי, שסבלו אפליה קשה ביותר, בוטה, שכבר לא קיימת היום, שלא יכולתי, לא יכולתי להסכים איתה במובן של, אני לא הגדרתי אז את זה במובנים של מגדר. חשבתי שזה לא נכון, זה חוסר שוויון כללי, אנושי. לא יכול להיות חוסר שוויון כל כך בוטה, בוודאי לא באקדמיה. וזכרו לי המקרה הראשון של קולגה שעבדנו ביחד, גניקולוגית, עבדנו, הקמנו ביחד מרפאה, מרפאת מעקב מאוד רצינית ומשמעותית, מבוגרת ממני, מבוגרת ממני בלא מעט שנים, לפחות 10 שנים אם לא יותר, כשלאט לאט התקרבנו, היא סיפרה לי את הסיפור שלה. היא נסעה לפוסט דוקטורט, אני חושבת שאתם לא מכירים, אני יכולה לתת פרטים בלי שם, בלי שאני אסתכן בזה שאתם מכירים, מי שמכירה אותה, ל-NYU, אחת המקומות הטובים בעולם בנושא הזה, שהנושא הספציפי בתוך מיילדות וגניקולוגיה שהיא בחרה, הייתה שם 3 או 4 שנים, אגב, היחידה מהמחלקה שעשתה פלושיפ מהסוג הזה, בזמנו אני מדברת על שנים רבות, היא ראתה לי את ה-CV שלה, אני מודה ומתוודה, הייתי אז נורא צעירה בתוך המערכת, לא ידעתי ממש לקרוא CV, בוודאי לא כמו שאני קוראת אותו היום, אבל אני ראיתי המון פרסומים בעיתונים, לפחות בתחום הגניקולוגי מובילים. והיא אומרת לי, לא רוצים לקדם אותי. אני מרצה בכיר, ולא רוצים, אני אומרת, מה פירוש לא רוצים? היא אומרת, אני פניתי לראש המחלקה, פעם, פעמיים, 3, ואמרו לי, את עדיין לא בשלה. אני הייתי די בהלם. אמרתי, מה נקרא בשלות? אני מודיעה לכם, אני הייתי אולי בשנה השנייה או שלישית להתמחות שלי. אם אתה לא יודעת, לא יודעת מה משמעות המושג הזה, אבל זו התשובה שאני קיבלתי. ויותר מזה, אומרת, אני ביקשתי לראות כמה סיבים של חברים שלי שכבר קיבלו פרופסור ואפילו פרופסור מן המניין, ולפחות במובן של פרסומים, אני לא רואה שום הבדל בינינו. אמרתי, אני עושה מעשי. קודם כל, אספתי עוד 2-3 סיבים,
והשוויתי אותה מספרית לחלוטין. היתרון שלה היה בולט בצורה קיצונית. ואז פניתי יושב ראש ועדת קידום. פרופסור מאוד ידוע, הוא התחיל את הקריירה שלו בהדסה, בית ספר לרפואה, ועבר אלינו איש באמת, אחד האנשים היפים והטובים שהכרתי. ואמרתי לו, תראה, יש חברת סגל מקופחת. אמרת, תני את ה-CV. קח את ה-CV, אני מסבת את זה בקיצור. לא חזר אליי חודשיים, שלושה חודשים, חזרתי אליו. אמר לי, רבקה, את צעירה במערכת. יש לך באמת פוטנציאל גדול לקידום, תעזבי את זה. אמרתי, לא מה, אבל זה לא פייר. אמר, תעזבי את זה. היא תקבל מתישהו, תעזבי את זה. איפה מצאתי את האומץ לומר את המשפט הבא, אני לא יודעת, אבל אמרתי אותו. אמרתי לו, פרופסור איקס, אם אתה לא תיקח את ה-CV את זה ותדאג שזה יתחיל את תהליך הקידום שלו, אני אפרסם את המקרה הזה ברבים. אז עוד לא דיברו תקשורת וזה. ככה אמרתי לו. תומק, long story short, האישה הזאת קיבלה פרופסור במהירות רקורד. כי מה היה לעשות? היה להסתכל, להעביר את זה לי מפה לפה, מפה לשם, כבר לא היה נעים כמובן. אני חושבת שמשהו כמו חצי שנה היא הייתה פרופסור. מספרת את זה עד היום. אז זה היה הניסיון, זה היה ניסיון מבחינתי ממש מכונן. וזה חיזק בי את התחושה ש... בכל מקום שאני אגיע אליו, ואני מוכרחה לומר, אני שאפתי להגיע רחוק, אני בגיל 27 רציתי להיות דקן הפקולטה לרפואה. אנשים צחקו, חברות שלי במיוחד. אמרתי, בכל מקום שאני אגיע אליו, הנושא של קידום נשים, הנושא של שוויון הזדמנויות, הנושא של שוויון זכויות לנשים, יהיה נר על הגיא, יהיה משהו שאני ארצה לקדם אותו ככל שניתן. והיום אני יודעת שהדרך ה... יחידה לעשות דברים מהסוג הזה, זה באמת אם את מגיעה למקום שבו יש לך יכולת להשפיע. ואני קופצת כמה שנים, אני אחזור דקה עוד מעט אחורה, ואני קופצת הרבה מאוד שנים, ואני מספרת שכשפניתי ליושב ראש ועדת הקודם, בתפקידי כנשיאת אוניברסיטה, שזה תפקיד מספיק בכיר הייתי אומרת, אבל כנראה לא בכיר מספיק, כשבאתי אליו אמרתי, תראה, יש בעיה לאנשים באקדמיה, יש בעיה גדולה מאוד. זה לא רק בעיה שלנו, זה בעיה בינלאומית. נעשו מחקרים אין סוף. אפשר להביא גם אינפורמציה מהשטח פה, אבל אנחנו יודעים שזה דומה לכל המקומות האחרים. צריכים לעשות מעשה. אמרתי, רבקה, יש המון דברים חשובים על המערכת, במערכת, יש גירעון גדול, יש לנו זה, יש לנו זה. זה לא הזמן. דפקתי עוד פעמיים, שלוש, ראיתי שזה לא יעבוד. אבל כאשר הגיע מנואל טרכטנברג, ממש בשבוע השני להיכנסו לתפקיד, אמרתי לו, מנואל, יש בעיה. אבל הפעם הייתי כבר יושב ראש ורה. וזה עשה הבדל גדול מאוד. אני באתי אליו, לא כרבקה קרמי, לא כנשיאת אוניברסיטה, נידחת, בדרום הארץ, בפריפריה, אלא כיושב ראש ורה, הוא לא יכול היה להתעלם ממני. וכאשר אני הצגתי, אמרתי לו, אני לא רוצה שום דבר, אני רוצה רבע שעה מזמנך, אני אציג לך מצגת מאוד מאוד קצרה, ואחר כך אני אגיד לך מה אני רוצה. הצגתי את המצגת הבאמת הכי בנאלית שיכולה להיות. כמה מספרים, גם מהארץ, בהשוואה לעולם, בהשוואה בעיקר ל-OCD, כי שם אנחנו במקומות מסוימים טובים יותר, במקומות מסוימים גרועים הרבה יותר, כל הדברים שכולכם יודעות, אני בטוחה שכולכם יודעות, אני כבר נמאס לי לדבר על זה, כי זה כל כך נדוש. הוא ישב עם פה פעור, היו שם עוד שלושה אנשים, הם שמעו את זה בפעם הראשונה, פעם ראשונה מעודו שהוא נחשף לאינפורמציה. אמר לי, מה את רוצה? אמרתי, אני רוצה ועדה, אני רוצה שתקים ועדה של המל"ג, שהמנדט שלה יהיה, לא צריך לבדוק, כל הבדיקות נעשו, הוועדה הזאת תקבל את כל החומרים שיש. הוועדה הזאת תמליץ בפני המל"ג על צעדים לתיקון המצב הקשה מאוד שיש נשים באקדמיה. אנחנו נביא את כל האינפורמציה, איפה הבעיות, היכן החסמים, ואנחנו נמליץ המלצות והמל"ג יאמץ אותם. חשבתי יאמץ לפחות חלק מהם. בקיצור, ישבנו, הוועדה, אחר כך אני אראה לכם שקופית מי היו חברות בוועדה, עבדנו
אגב, אני לא הייתה לי שום כוונה לנהל את הוועדה הזאת, תאמינו לי, הייתי אז באמת בתקופה גם קשה במחנת האוניברסיטה, גם יושב ראש ורה, אמרתי, זה מה שחסר לי, אבל הבנתי שאם אני לא יושב ראש הוועדה, אני לא בטוחה איך הדבר הזה יתקדם, לקחתי גם זה על עצמי. ברקורד טיים, משהו כמו 4 חודשים, גמרנו את העבודה, הגשנו למלאג, אני חושבת שאתה פעם ראשונה תולדת המלאג, שהם קיבלו סט של המלצות ואימצו אותה, as is, לא שינו אפילו עוד אחת. למה? לא יודעת, אולי נפל מוראי עליהם, אולי חשבו שפוליטיקלי יהיה חשוב מאוד באמת לאמץ וכך הלאה, ומה יש להתקשקש עם הדברים האלה, אימצו כמו שזה, ואתה תאימץ כמו שזה. היה לנו דיון, הדיון המאוד מאוד נוקב שהיה, זה היה על המשמעות התקציבית של ההמלצות הללו. אז באותו שלב עשו ככה בירור מהיר, והגיעו למסקנה שהמשמעות הכלכליות זה זוטי דברים. אז למדתי את הביטוי, זוטי דברים. זאת אומרת, אלה דברים שכל אוניברסיטה יכולה לקחת על עצמה ללא תוספת. אמרתי אז למי שאמר לי, אתה יודע מה, לא בדקנו את זה לעומק, לא רוצה להתעכב בגלל הבדיקה לעומק, אבל אני אומרת לך שאלה לא יהיו זוטי דברים, יהיו פה דברים שצריך יהיה לתקצב, בידיעה שמה שלא שווה כסף, מה שאין לו price tag, אין לו מחיר, זה מה שהוא שווה. אם יש דברים שצריכים לעשות בהתנדבות, הם לא יקרו. אם לעומת זה יש להם איזה משמעות כלכלית, יש סיכוי גדול יותר. אבל אז לא התווכחנו על העניין הזה ויצאנו לדרך, ואז יצאו ההמלצות כך הלאה. ואני חושבת שההישג הגדול היה, כן, בהמלצות הללו, אבל עוד יותר גדול היה בעובדה ששנה, קצת יותר משנה לאחר מכן, הקימה המל"ג את ועדת המעקב בראשותה של רות ארנון, מה שאומר ש-they mean business, זאת אומרת שכן, מעוניינים לממש, כן מעוניינים להטמיע את ההמלצות האלה, הוועדה עוקבת אחרי הדברים שנעשים באוניברסיטאות, וגם עוסקת בנושא של התקצוב, אגב, יחד עם ועדת המדע של הכנסת. אז זה ככה, in a nutshell, הייתי אומרת, החוויה האישית שלי, אתם ביקשתם חלק מהחוויה האישית, סיפורים יש לי מפה הודעה חדשה, אבל אני חושבת שבפורום הזה לא, אני לא רוצה שאנחנו נסחף לתוך באמת ההתנסות האישית שהיא מאוד מאוד דומה. כמובן יש וריאציות, אבל היא מאוד מאוד דומה, והיא קשורה לחסם המרכזי, אבל אני כבר אומרת מראש, ממש לא היחידי, בפני נשים באקדמיה, או הייתי אומרת ליתר דיוק, בפני הזדמנויות שוות לנשים באקדמיה. אנחנו כמובן מדברים על האיזון, משפחה, קריירה, אבל כמו שאמרתי קודם, זה מרכיב מאוד מאוד חשוב ומרכזי, הוא ממש לא היחידי. אז ברשותכם, יש לי כמה שיקופיות, באמת לא הצגה ארוכה, רק בשביל להכניס אותנו לאיזה סוג של אווירה משותפת, ובכל זאת אני מאמינה שיש אי אלו כאן שלא ככה מכירות את הנתונים לפחות. אגב, יש כאן דוקטורנטיות? כן, אני יכולה לראות? כן, יש פה מספר מכובד. אוקיי. ונשות סגל, שומעים, אל תגידי צעירות, זה לא נכון להגיד צעירות. אז חברות סגל, בוא נאמר עד 5 שנים, לפני קביעות. אוקיי, אז אני יכולה להבין שכל השאר שירימו עכשיו יד הם בחירות, עם קביעות וכך הלאה, מי, תראו לי? בבקשה? פוסט, אני פסחתי על פוסט, סליחה, פוסט דוקטורנטיות? אוקיי, וחברות סגל בחירות? אוקיי, אז זה פחות או יותר, אז אני חושבת שכן אולי כדאי, כי חלק מהדברים האלה אני חושבת אולי לא כל כך מוכר. אוקיי, אז זו שיקופית שאני נורא אוהבת, כי אני חושבת שככה ללא מילים, זה פחות או יותר מבטא את מה שקורה. נשים מגיעות בסופו של דבר, נכון? באחוזים נורא נמוכים, אבל הדרך היא מאוד מאוד שונה. אני חושבת שבינינו, שזה לא ממש שווה גם למעלה, אבל אני מניחה, אני אומרת, זה שווה למעלה, הדרך היא הרבה יותר קשה, אין פה בכלל שאלה. עכשיו, מה אני עושה בשביל להעביר? אני צריכה לעמוד פה, נכון?
אני בחרתי להתחיל בשיקופית הזו שגם אותה אני מאוד אוהבת. זה ציטוט מלפני המון שנים, מתחילת המאה הקודמת, של ארנסט רטרפורד, כשהוא פגש את ליזה מייטנר. זו האישה שהייתה מאוד מאוד מרכזית בנושא של הנוקלאר פיז'ן. הוא היה בטוח, כן, שזה גבר. תמיד אני שואל את עצמי, ליזה, זה שם של גבר? זה לא שם של גבר. אבל הפרספציה הייתה, ברור היה שאישה שעוסקת בפיצול הגרעין, זה גבר. אני מביאה את זה משום שנכון, זה היה מאוד מאוד נדיר לראות נשים, בוודאי בתחומי המדע, אבל לא רק, בעידן הזה, וזו אחת הטענות שמי שמנסים לנו להסביר מדוע קיים חוסר השוויון, יש שלושה הסברים נפוצים, או אחד פחות נפוץ, כי הוא ממש לא פוליטיקלי קורקט, אבל הוא קיים. האחד הוא שאנשים נכנסו מאוחר לאקדמיה. הם באמת נכנסו מאוחר לאקדמיה, תחילת המאה הקודמת, סך הכל. אז תנו קצת זמן, והם יגיעו לשם. אז היה מי שעשה את האקסטרפולציה הזאת, את החישוב האקטוארי. כמה ייקח לנשים להגיע לשוויון, שוויון גברים בתוך האקדמיה, אם ניתן לאבולוציה לדבר. זאת אומרת, לא נעשה שום דבר, רק נחכה שיהיו מספיק נשים בפול, כאילו שאין. כבר 20 שנה יש 50% נשים בפול, אבל נניח. אז ככה, אז המרצות, נכון שזה שניתן למעלה, יישארו בערך בסביבות ה-40%, שזה אומר שהקליטה לתוך המערכת לא תהיה שוויונית, תהיה הרבה יותר טובה ממה שהיא היום, אבל עדיין לא תהיה ממש שוויונית, זה לא יהיה 50-50, אבל תראו בדרגות הגבוהות יותר, פרופסור מן המניין, ב-2027, 30% נשים, ב-2027, אוקיי? שוויון, מישהו עשה עוד, יש עוד איזה מחקר שמדבר על 2038, זה כאשר יגיעו פחות או יותר לשוויון, קצת יותר קרוב ל-50%. השאלה אם יש לנו את הזמן. זה לא שאם יש לנו את הזמן, האם למערכת יש את הלוקסוס לחכות כל כך הרבה שנים על מנת להביא את הנשים למקום שהן שראוי יהיו בו? האם יש למערכת את היכולת לא להנות מתרומה מאוד מאוד משמעותית של איזון מגדרי להצלחת המערכת עצמה, כמו שיראו במערכת העסקית, כפי שאני אדבר על זה בעוד כמה דקות? האם המערכת יכולה להרשות לעצמה? ושוב, לא במובן של השוויון המוסרי, שזה דבר חשוב ביותר. אני חושבת שזה חשוב מאוד מבחינה מוסרית, שוויון זכויות, זה נמצא בכל מקום. אבל המערכת לא יכולה להרשות לעצמה לא להנות ממה שנשים מביאות איתם, שהוא אחר, שהוא ייחודי, שהוא חשוב, לא אמרתי יותר חשוב, לא אמרתי פחות חשוב, הוא אחר והוא חשוב להצלחת המערכת. המערכת לא יכולה להרשות לעצמה. יש את הגישה, אמרתי קודם, הלא פוליטיקלי קורקט, שאומרת, תראו, let's face it, בינינו, נשים פחות מוכשרות, קצת פחות מוכשרות. זאת אומרת, כולנו יודעים שיש הבדל ממשי בין גברים ונשים, אנחנו יודעים, אנחנו הראינו את זה, מונה, אני צריך לספר לך, מה מראה היום, FMRI, איזה הבדלים יש בין נשים לגברים, באזורים שונים במוח, ואיך מגיעים. זה נכון? בוודאי שיש הבדל. אני לא חושבת שיש הבדל ביכולות. כמובן, יש הבדל בנטיות, ברצונות, שחלק גדול מהם זה עניין של סוציאליזציה, זה עניין של תחילת החיים, איך אנחנו מגדלים בנות לעומת בנים, אין שאלה. ויש אולי, יש גם הבדלים פיזיולוגיים, אין שאלה. מי שאמר את זה בצורה מאוד קונבולוטית, by the way, אני קראתי את הנאום של לארי סאמרס, שב-2005 אמר מה שאמר, ובסוף השנה איבד התפקיד שלו כנשיא הרווארד, לטובת, בטח אתם יודעות לטובת מי, לטובת אישה ברור, מתחום המדעי הרוח, שתחום המחקר שלה הוא מעמד האישה במלחמת האזרחים, משהו כזה, של ארצות הברית. ברור שמישהו ככה העביר את המטוטלת all the way לצד שני באופן די דרסטי. אבל הוא אמר, ואני אומרת שוב,
הוא איש חכם, לארי סמרס, חכם ביותר. זה לא שהוא עמד ואמר נשים פחות, אבל אני ממליצה, אם מי שבאמת מעוניינת להסתכל, לקרוא את זה, כל כך קונבולוטד, כל כך מסובך, אבל אם אני עושה אשכרה, תראו, יש הבדל. יש הבדל בסיסי בין נשים לגברים, שבגללם נשים הן פחות מתאימות למדעים. לא אומרים את זה, הוא שילם במשרתו, אבל תאמינו לי שיש לא מעט, שזה בדיוק מה שהם חושבים. לא יגידו, ברור. והדבר השלישי הוא העובדה, העובדות, שיש איזה סוג של אפליה סמויה נגד נשים. כשאני אומרת אפליה, אגב, אני לא מתקבלת בשום פני ואופן למשהו פרואקטיבי, זאת אומרת, רצון להפלות נשים. אלא סביבת העבודה שבה אנחנו עובדות היא סביבה מפלה, היא סביבה שלא מאפשרת שוויון הזדמנויות. אני לא יודעת איך לקרוא לזה אחרת. סוג של אפליה לא מכוונת, לא מכוונת שום פני ואופן, אבל קיימת. ואני בחרתי להביא את הציטטה הזאת של וס, שהיה נשיא MIT ב-1995. MIT היה אחד המקומות הראשונים, אחד האוניברסיטות הראשונות בארצות הברית, שבעצם הפעילה מערכת שלמה של פוליסי בנושא של שוויון הזדמנויות לנשים. זה היה בעקבות, אני לא יודעת אם את מכירה, את מכירה את החוקרת, את ננסי, גנטיקאית מאוד ידועה, ננסי, אני אפשר לתת את השם משפחה שלה, ב-MIT, שרצתה, דרך אגב, רצתה ללמוד מתמטיקה, ואמרו לה שמתמטיקה זה לא לבנות, וכדאי ללכת למדעי החיים, היא הלכה למדעי החיים, והיא באופן מודע לא התחתנה ולא הביאה ילדים, כי רצתה להקדיש את חייה לקריירה, והיא חשבה שזה זה, זה החסם, זה החסם המרכזי, משפחה וילדים. ובגיל 60 בא לה אור. בגיל 60 היא פתאום נוכחה לדעת שלמרות שהיא עשתה את כל מה שהיא עשתה, היא עדיין לא שווה לגברים שנמצאים סביבה. לא שווה מבחינת הספייס שנתנו לה, מבחינת תמיכה במחקר, מבחינת שכר, כי בארצות הברית you negotiate your salaries, חוץ ממנקי מחקר וכך הלאה, והיא, ננסי הופקינס, סליחה, והיא התחילה קמפיין מאוד מאוד גדול ב-MIT, שאחר כך גם סחף את הרווארד ומקומות אחרים, וזה הציטוט של, של הנשיא, של הנשיא וס באותה תקופה, כאשר נגמר כל הנושא, הבדיקה של הנושא ויצאו בהמלצות, הוא אמר, I have always believed that contemporary gender discrimination within universities is part reality and part perception. True, but I now understand that reality is by far the greater part of the balance. Discrimination. הוא נקב במושג אפליה. ואגב גם, הכל נמצא בספרות, בכתובים, אם יש למישהו עניין להיכנס לדוח הזה, שהוא באמת דוח מאיר עיניים, אחד, הייתי אומרת, הדוחות המכוננים בנושא, ושהיה גם מודל למקומות אחרים, גם מבחינת הממצאים, גם מבחינת ההמלצות וכך הלאה. לא מזמן שאלתי, גם ב-MIT, גם בהרווארד, כי גם שם יש פוליסיס כבר הרבה מאוד שנים, ואמרו לי, זה נורא תלוי בנשיא, זה נורא תלוי במפקד, ברוח המפקד, האם הדברים באמת מיושמים או לא. אז בגדול כן. ואגב, ואני עכשיו ממש כמעט מגיעה לסוף ההצגה שלי, ואני אומרת, שאנחנו היום פתאום נתקלים במציאות מאוד מיוחדת חדשה. יש הרבה מאוד אוניברסיטאות מובילות בארצות הברית, שיש בהן פוליסי, שהנושא הזה של קידום נשים כבר 20 שנה, והיום מתחיל סיפור חדש. מה שנקרא ה-mommy penalty. כאילו הכנס של משלמות נשים על זה שהן משתמשות בהטבות שמגיעות להן באוניברסיטה. למשל, עצירת השעון, שעון הקביעות. למשל, part-time jobs, חצי, בתקופה הזאת של גידול ילדים, חצי משרה ואז חזרה למשרה מלאה. הורדה של מטלות הוראה, כל מיני דברים מהסוג הזה, שמטרתם בעצם לקדם את היכולות של אישה בתקופה המאוד קריטית הזו בחיים שלה, לקדם את המטרה שלה, פתאום זה מגיע נגדה. פתאום כשהיא חוזרת, היא מגיעה לוועדת מינויים עליונה, מתחילים לספור לה את השנים שהיא לא הייתה בתוך המערכת. אף כי היא מראה הישגים שווים.
אז שבאים לבחון אותה מול אותו גבר, כן, שנשאר בתוך המערכת כל הזמן, פתאום הדבר צץ. יש עכשיו תביעה, לא לפן סטייט, עכשיו לאוניברסיטי פנסילבניה, של חברת סגל, שעברה משנה, שעברה את כל, הגיעה למינויים עליונה, עכשיו מה, מינויים עליונה שם, זה הנשיא, זה הרקטור, שיש לו advisory board, הודיעו לו, את לא מקבלת קביעות. למה? כי זה חסוי וזה, ואי אפשר לגלות. נמצא את זה מקרה בתוך, בבית משפט. זו דוגמה, אבל יש כנראה איזשהו טרנד של, זה בא עלינו באיזה סוג של הפוכה, וזה רק אומר שיקח עוד זמן, עד שכל הפוליסיז האלה יהיו חלק נורמטיבי מהחיים. ואני חושבת, הם יהיו חלק נורמטיבי מהחיים בדור ה-Y. כי דור ה-Y שלנו, כן, גם הם רוצים בלנס של משפחה קריירה. זה לא רק נשים היום. גברים צעירים, גם הם רוצים. חלק מהם רוצים לעשות חופשת לידה. חלק מהם, אגב, בקונטקסט כזה או אחר של משפחה, של נישואים, הם בעצמם ההורים, כן? וחלק אומרים, אנחנו רוצים חצי שנה, שנה, לעצור את השעון בשביל להיות עם הילדים בבית. ככל שיהיו יותר גברים שיעשו את זה, ככל שזה יהיה משהו יותר נורמטיבי בתוך המערכת, ככה אני חושבת שההתייחסות תהיה אחרת. היום עדיין זה מזוהה עם נשים, ולכן יש לנו בעיה. תגידו לי כשאני, ואמרתי, זה אני מוכרחה להביא לכם, כי זה מה זה נורא עדכני. אמנם הסיפור הוא ישן, אבל זה מביא אותי לתחום שלי במסגרת העבודה שאני עושה בזמן האחרון. בדימרקר ביוני השנה, תראו, רעיון עם סגנית מנהלת בית חולים בישראל, אני לא אומר איזה בית חולים, אבל אני אומרת לכם, בית חולים מאוד מאוד מרכזי. אתם קוראות, אבל אני אקריא את זה בעל פה. הפרופסור שריין אותי, אני לא יודעת אם רואים מכל כך רחוק, הפרופסור שריין אותי הציג בפניי, זה כשהיא מעומדת להתמחות, ראיין אותי, יציג בפניי מקרה רפואי, ואני בראש כבר חושבת על ההבחנה המבדלת, ככה חושבים ברפואה. ואז בסוף התיאור, במקום לשאול איך הייתי מטפלת באותו ילד שתואר במקרה, הוא אמר לי, ועכשיו השעה 4 אחרי הצהריים, ואת צריכה לחזור לילדים, מה את עושה? אמרתי לו, אין לך בשאלה. את זה שהיה לפניי, שאלת גם את אותה שאלה? הוא חייך וענה שלא. אז אומנם זה לפני 20 שנה, אבל תאמינו לי, זה קיים גם היום, ובמסגרת הסקר שעשינו, של ההסתדרות הרפואית, שהיה בחלקו סקר איכותני, נרטיבים של רופאות בתוך המערכת, הסיפורים האלה, עד עצם היום הזה. בלי בושה. וכמובן, היא אומרת, 20 שנה, אני יוצאת הביתה ב-4, ותאמינו לי שאני מאמינה לה. אז הנה, אז תראו כבר כמה שנים טובות, יש איזון בסך הכל בכל התארים. 50%, 50 פחות, 49, 53. בכל התארים יש 50% ואפילו יותר סטודנטיות. ותראו, מבחינת ה-OECD אנחנו במקום יפה. תראו איפה אנחנו נמצאים בדוקטורט, נשים שמקבלות תואר דוקטור יחסית למדינות האחרות, ממש מקום יפה. אבל המספריים הידועות, זה מ-2009, אבל אתם באמת צריכות להאמין לי שזה נראה אותו הדבר לפני שנה. ההבדל הוא, לא ניתן אפילו לביטוי על הגרף. המספריים האלה זה משהו שאנחנו חווים בו כל הזמן, לא רק אצלנו, אבל אצלנו במדינת ישראל באופן בולט במיוחד. בדרגות פרופסור מן המניין אנחנו מדברים על במקסימום 18%, הממוצע הוא משהו כמו 13%, יש מוסדות שיש בהם של 18%, תלוי גם באיזה פקולטה, באיזה מחלקה, ואם אנחנו רוצים להשוות בין ישראל לבין השוק ה-European Union, גם הדברים מדברים בעד עצמם, גם שם יש לאן ללכת, אבל אנחנו באמת מפגרים מאחור. רציתי להביא לכם גם איזושהי תמונה על מענקי מחקר, ISF. רק בשביל להראות שאחוז השחייה של נשים באופן קונסיסטנטי, כמובן שיש פיקים לפעמים, באופן קונסיסטנטי הן פחות מאשר הייצוג שלהם בכלל המגישים. אילו השוויון היה מושלם, יש להניח שזה היה דומה. זה לא
דרמטית שונה, אבל זה שונה באופן קונסיסטנטי ולאורך כל השנים, יש פה 10 שנים מעקב. בהשוואה, עוד פעם, בהשוואה ל-EU, הפער, הג'נדר גאפ, בשיעור המענקים המאושרים, אנחנו במקום כאילו גבוה, אבל זה מה זה מקום לא טוב. תראו איפה אנחנו יחסית, מעלינו רק קפריסין ואוסטריה. זאת אומרת, יש לנו פה ללא ספק איזושהי בעיה, ואני מחזירה אותנו לעוד מעט 20 שנה, אני לא יודעת אם את מכירה את המאמר הזה, מונה, זה אחד המאמרים, כי כשאני מדברת, באה אל החברים שלי, במיוחד החברים מהרפואה ומדעי הטבע, אני מביאה להם ציטטות מהעיתונים המובילים. אני לא מספרת להם סיפורים מהעיתונים הסוציולוגיים, כי העיתונים הסוציולוגיים זה בבלט, זה ככה, זה לא ראוי אפילו להתייחסות. אז אני מביאה להם מאמרים מלנצט, מ-BMJ, מניו אינגלנד, מ-PNAS, מ-EMBO, רק שם, רק משם. יש לי אוסף. זה מקרה פנטסטי של שתי חוקרות משוודיה, זה השם שלהם, הפרסום היה בנייצ'ר ב-97, אבל הסיפור היה הרבה לפני כן, באופן אימונולוגיות, שבאופן קונסיסטנטי הגישו הצעה, הגישו בקשות ולא קיבלו. הגישו, אני לא זוכרת כמה, 4 או 5 פעמים אחת אחרי השנייה, כל החבר'ה מסביבם קיבלו. התחושה שלהם הייתה שיש כאן איזושהי בעיה, הם לא זיהו את עצמם כממש ירודות יחסית לפירס. אמרו, אנחנו רוצים לבדוק. ביקשו מה שנקרא הפינק שיט, הפינק שיט של NIH, שם זה לא בדיוק ורוד, אבל הם ביקשו לשמוע, לראות את תופס הערכה. מה אמר תופס הערכה לגבי המענקים שלהם? סיפור שלהם, איך הם הגיעו לתופס הערכה, עשו מזה סרט בלשי. ממש, יש סרט בלשי, ששתיהן מככבות בו, לספר לכם את כולו, זה פשוט מדהים, הם מצאו את זה, אמרו אי אפשר, לא יודעים איפה זה, לא יודעים, זה כבר בכלל, זה בכלל כבר פג התוקף, אז לכן השמידו וכך הלאה, מצאו באיזושהי עליית גג, באיזה מקום, בתוך ארגזים, סיפור מדהים, מדהים, מצאו. ומה הם מצאו? הם מצאו שההבדל היחידי שהיה ביניהם לבין הבנים, הגברים, שקיבלו את המענקים, היה באייטם שנקרא קומפטנס, קומפטנס סקור. עכשיו, קומפטנס, בניגוד לדברים אחרים, הוא משהו לא ממש מדיד, לא ממש מדיד. אתה מסתכל על ה-CV, אתה רואה האם הם עסקו בזה בעבר, האם אפשר לומר משהו על היכולות שלהם, אבל זה לא משהו ממש מדיד. באופן קונסיסטנטי, הנשים קיבלו ציונים הרבה יותר נמוכים, אתם לא רואים, זה צהוב בהיר כזה, מאשר הגברים, וזה מה שהפיל אותם. זה מה שהפיל אותם, נושא של קומפטנס. אז זה רק דוגמה לאיזה סוג של בייס מובנה, לא מוכתב. מה שנורא מעניין בסרט הזה, זה כל מיני הופעות של כל מיני, של גברים בתוך המערכת האקדמית, במקביל של ה-ISF, במקביל של האקדמיה בשוודיה וכך הלאה. ומה הם מדברים? בוודאי, אנחנו אין שום אפליה, אנחנו רק מבססים את זה על מריט מדעי, רק הדברים האובייקטיביים, לחלוטין אובייקטיבי, אין שום בייס וכך הלאה, אבל התוצאה מדברת בעד עצמה. הנה, דרך אגב, החברים שהיו בוועדה, אני חושבת שהיה באמת מיקס מאוד מאוד ראוי ויפה ומייצג של אנשים בתוך הוועדה הזאת, ואלה הנקודות והחסמים שאנחנו איתרנו. שוב, זה לא ייחודי למדינה שלנו, זה קיים בכלל. אלה הנקודות שאמרנו, אלה האקשן אייטמס. אנחנו עושות דברים, ההמלצות יסובבו סביב הנושא של פוסט-דוקטורט, שהוא הנושא, אחד הנושאים המאוד מאוד בעייתיים, כן? הדרישה לפוסט-דוקטורט, לגבי אישה שיש לה בעיות קשות מאוד, בלנייד את המשפחה וכך הלאה, עצם הדרישה היא איזשהו סוג של פרי-רקוויזיט שמעמיד מועמדות בנחיתות מוחלטת to begin with. אז סט של המלצות בנושא הזה אני לא רוצה להיכנס. הנושא של ריקרוטמנט, הנושא של כניסה לתוך המערכת. באיזה מידה באמת יש איזושהי כוונה רצינית
להכניס נשים לתוך המערכת. מסתבר שאפילו הדרך שבה נשים מגיבות לכל קורא, אני כשנודע לי הסיפור, שוב, זה דבר שיש עליו חומר בספרות, מסתבר שנשים נוטות להגיב לכל הקורא השני. זאת אומרת, יוצא כל קורא, הן נמצאות כאילו בתחום, סיכוי שלנו אפס. מה הסיכוי שיקחו אותנו? כשמופיע כל קורא שוב, לא מצאו גבר. אז יכול להיות שעכשיו יש לנו כן סיכוי. זאת אומרת, אפילו הדבר הכל כך טכני, בנאלי הזה, כן, אני חושבת שהוא מאוד מאוד חשוב. אם זה פאטרן, אז נכון שיש לעבוד על העצמת נשים ולהגיד וזה, ותהיה אסרטיבית ותגיבי ותעני ואל תחכי וזה, נכון, אבל זה לא במקום. הדבר הפשוט מאוד, שני מכרזים לפני שאתה אומר לי, אין לי מועמדות. במחלקה לכימיה, כשאני הגעתי בשנה הראשונה לתפקיד, במחלקה לכימיה, גייסו, אז היה 9, בתוך חצי שנה זה הגיע ל-12 גיוסים, כי היו פרישות מאוד מאוד מסיביות, אף אישה. אמרתי, איך קורה דבר כזה? כשבכימיה במיוחד יש הרבה יותר מ-60% בדוקטורט בכימיה. אמרו לי, אין מועמדות. אמרתי, בסדר, אין מועמדות, שני התקנים הבאים מוקפאים עד שתמצאו מועמדות. אתם לא יודעים מה זה עשה בתוך המערכת, אתם לא יודעים. התערבות בחופש אקדמי ובזה ובזה ובזה, אמרתי, בסדר, יש לכם מספיק, קיבלתם כל כך הרבה אנשים בחמש שנים, אתם תתאפקו. באו אליי אחרי שנה, אמרו, בלתי אפשרי, אנחנו לא מוצאים, יש לנו מועמד מדהים. מה זה מדהים? זה ERC על בטוח. זה צריך לעבוד עליי, ERC. ERC על בטוח. את לא יודעת, ויש לו הצעה מהעברית, ויש לו הצעה מהטכניון, ולא נקלוט אותו מיידית, אנחנו הפסדנו והלך עלינו וזה וזה. אמרתי, איפה האישה? לא מצאנו. אמרתי, לא יכולתי, אני ממש הייתי ככה רך רוחית, אמרתי, אתם יודעים מה, בסדר, תקלטו אותו, אבל השניים הבאים, שאתם צריכים להיות בעוד שנה, אלה מוקפאים. מצאו שתי חברות סגל מדהימות. נכון שזה לא היה פשוט, נכון שזה לא היה פשוט, אני מודה, כן? זה היה לצאת מהרוטינה של לפרסם מכרז, של לראות מי הגיע, לדפדף בין הזה, להזמין לג'וב טוק, נכון, זה היה מחוץ לרוטינה. אני כבר מדברת על סוג של גזרים, מקלות וכך הלאה, יש לנו בעיה גדולה מאוד בריקרוטמנט, ואני עכשיו, יש לי עכשיו איזשהו מהלך בתוך הבית, אני רואה נתונים על גיוסים בשנים שלי, בשמונה שנים האחרונות, אני מה זה חופנת את ראשי בבושה. בושה עמוקה מאוד, כי באמת אנחנו עכשיו הולכים לטפל בנושא הזה של ריקרוטמנט. דווקא קלטתם דוקטורנטית לשעבר שלי השנה. כן? מדעי החיים? כן? לא ידעתי שהיא שלחת. יש גם זה, אבל בגדול הסטטיסטיקה לא מחמיאה בכלל. הנושא של ריטיינינג זה בדיוק הסיפור הזה, כן, של עד הקביעות. איך אנחנו לא מאבדים את הנשים שם בתקופה שהיא שני השעונים, המתקתקים, כולנו יודעים, השעון הביולוגי, שעון הקביעות, איך אנחנו מטפלים בשנים האלה שהן באמת השנים הכי פרובלמטיות, איך אנחנו מקלים בכל מיני אמצעים כאלה ואחרים ולא ניכנס לזה, אבל זה נושא מאוד מאוד מרכזי, והנושא האחרון זה הנושא של קידום. איך אנחנו באמת יוצרים את המערכת שבו הקידום של נשים זהה לדרך הקידום של גברים, ואני אומרת לכם באחריות מלאה, מהמקום שבו אני נמצאת, זה לא נכון. אין. אני לא אומרת across the board, אני אומרת, יש מקומות שבהם דברים מתנהלים כמו שצריך, אבל בלא מעט מקומות, ואני אומרת, האמרה הזו שאני אפילו לא זוכרת מי אמר, כי מתי נגיע לשוויון מלא כשנשים בינוניות יכהנו בתפקידים של גברים בינוניים מתפקידים. אני אומרת, גברים בינוניים מקודמים, ונשים בינוניות לא מקודמות. כשזה מגיע לסופר שדופר, בסדר, אבל אני גם לא רוצה לדבר על בינוניות, אני מדברת על נורמטיבי פחות או יותר. אין ספק שיש איזה סוג של בייס, וגם את זה ביקשנו לבדוק באמצעים שונים, איך עוקבים אחרי הנושאים הזה, איך בודקים כמה זמן נשים חונות בדרגה מסוימת, ואם הן חונות מעבר לתקופה מסוימת, מדוע, כן? אם זה בעיה
בעתיה הן צריכות עזרה כזו או אחרת בוודאי, אבל אם זה סתם עניין של הם לא יכלו לדחוף את עצמם, הם לא באו כל יום לרמח עם הסיבי, מתי, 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 או דברים מהסוג הזה, בהחלט יש מקום להתערב. יש שני דברים שאני רוצה לומר לסיום, ואני צריכה באמת לסיים. מעבר לכל הנושאים האלה, יש פה בעיות, אני לא אומרת, יש פה הרבה בעיות, ואני אומרת, יש שני סוגים של תקרות. יש תקרת זכוכית. תקרת זכוכית אפשר לנפץ. נפץ באמצעים טכניים. לעשות כל מיני דברים בתוך המערכת שיקדמו את הנושא. אבל יש תקרה עבה מאוד. אני קראתי תקרת פלדה, כשאמרתי פעם אחת תקרת פלדה, אמרו לי, לא, לא, זה לא תקרת פלדה, זה שכבה עבה של גברים. שהולכת למקומות הרכים יותר, שבז'רגון הסוציולוגי, אני מסתכלת פה, בטח יש פה נשים שעוסקות בתחום הזה, אז אני קטונתי וזה, אבל מדברים על הג'נדר סקים, על הסכמה הזאת שיש לכולנו, גברים ונשים כאחד, כן? שכשבא לבחור בין גבר לאישה, ואני אוכל לצטט לכם פה עכשיו סיפורים מפה לדעה חדשה, לא סיפורים, עבודות, שכשבאים להסתכל על סוג של CV לניהול מעבדה בארצות הברית, ניהול מעבדה שזה הפאזה הראשונה לפני כניסה לתוך המערכת, ויש שם של אישה ושם של גבר, ועשו את הניסיון הזה. יש מאמר ב-PNAS לפני שנה. באופן סוחף, אותו CV עם שם של גבר קיבל יותר פניות לג'וב הזה. למה אמרתי את זה? אני כבר לא זוכרת. אבל יש את הסכמה הזאת שצריכים לטפל בה, והטיפול בה הוא מאוד מאוד בעייתי. בבייס הזה זה טיפול מאוד בעייתי, על זה יכולתי לתת נאום בפני עצמו. אבל יש שני דברים מאוד מאוד חשובים בעיניי. אחד, זה הנושא של הרול מודלינג. עכשיו, הרול מודלינג יש לו בעצם שני היבטים. היבט אחד זה באמת, אם אין לנשים צעירות רול מודלינג אישה בתוך המערכת, זה קשה, זו בעיה גדולה מאוד. אני מודה ומתוודה, גם על זה אפשר לדבר, אני לא רוצה להאריך. אבל יש גם ההיבט השני, הרול מודל במובן של התפקיד שלך כשאת נמצאת במקום שאת נמצאת, לקדם את הנושא הזה. זאת להיות רול מודל גם בהובלה בנושא הזה. ואני לצערי הרב מאוד, נשים מגיעות למקומות שבהן הן יכולים, כן, יכולות כן לעשות מעשה, וכן להשפיע, והן לא עושות את זה. ואני לא אומרת השפעה שאומרת אנחנו נקדם נשים למרות שהן לא ראויות. יש לי שיחות עם חברות סגל בוועדות מינויים עליונות. שיחות מאוד מאוד תוקבות. לא עם הרבה, כן, אבל עם אלה, הקשות שאומרות, אצלנו אנחנו אין עובדים, אנחנו מסתכלות רק על מרית, רק על מרית. אמרתי, כל הגברים, כל הגברים שהיו, כולם היו בדרגת המרית הגבוהה ביותר שלכם. כן, כאלה, כן, חלק מהם אנחנו באמת לא מכירים, זה לא התחושה, אנחנו לא יודעים. הצורך הזה של לסנגר על אישה, לא במחיר של חוסר איכות מדעית נמוכה, לא. אלא בגלל שאתם רואים שיש בתוך המערכת איזושהי גישה שיש בה אלמנט של בייס. עכשיו, זה קשה מאוד. זה קשה מאוד כשאישה, וזה המצב, היא אחת, או יש שתי נשים בוועדת מינויים, זאת אומרת משהו כמו 10%. זה לא קול. זה לא קול. כבר הוכיחו שלנשים יש קול כאשר הם במינימום 30% מהפורום. בפחות מ-30% זה לא קול. אז זה מצב התרנגולת. כל הזמן שלא יהיה מספיק פרופסורית מן המניין, אז לא יהיה מספיק ועדות מינויים. אנחנו חייבים את הנושא הזה, את הבעיה הזו לפצל. והנושא של הרול מודלינג פה מאוד מאוד חשוב לי. אם יש דקנית, לא, בעבר רחוק, במדעים, שחושבת שכל הנושא הזה של הזדמנויות שוות לנשים זה קשקוש בלבוש, ואני עכשיו מצטטת, קשקוש בלבוש, אם את רוצה, את עושה, אנחנו במצב לא טוב. כי צריך המון לרצות, אין שאלה, אבל לא זה כל הסיפור. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה המקום של הנשים. ומקומנו, אני מוכרחה לומר, גם כן דורש איזה סוג של שדרוג שיפור. הרצון שלנו כנשים, לצאת מהקומפורט זון, לעשות,
להתאמץ, לעבוד קשה, למצוא פתרונות. יש דברים, המון דברים שבהם המערכת צריכה לעזור לנו, אין שאלה. אבל בסוף היום יש איזה סוג של התנהלות שלנו שאנחנו צריכות לגבש מתוך מטרה שאנחנו רוצות להצליח. או מתוך תפיסה שנכון, אנחנו, יש לנו בעיה שהיא אינהרנטית, ואנחנו לא לגמרי שוות, אבל אנחנו צריכות להתאמץ יותר, אבל להיות מוכנות לעשות את הצעד הנוסף. עכשיו, יש בזה הרבה אלמנטים אחרים, כן? כי אם את חברת סגל צעירה, ואת מקבלת על עצמך את כל, אני קוראת לזה, ה-housekeeping. עבדות הוראה, בוועדה זה, וזה זה, הם, הבנים עושים את המחקר, יש להם את המחקר. את, יש לך גם את הסגל וקורסים חדשים וככה וככה. אז ברור שאנחנו צריכים גם איזה סוג של, כמו שאמרתי קודם לכן, העצמה, תדרוך, בעיקר כללי המשחק, אבל צריך גם את ההחלטה הפנימית הזאת, כן, שאני מטווה את הדרך לעצמי והולכת בכיוון, ולא מוותרת, לא מוותרת. הוויתורים, שזה מין, בוא נאמר, בינינו, כן, הוויתורים הם בדרך כלל עניין פמיניסטי. לוותר במשפחה, לוותר על מי יחליף חיתול יותר, או גם הרגשה, כן, שאנחנו מחליפות חיתול הרבה יותר טוב, ולכן גם אי אפשר לסמוך עליו. אני מדברת על זה כך, מדברת כאיזשהו אלגוריה על כל מיני דברים אחרים. אמרו לי בנות, כן, אנחנו נורא שוויוניים, תאמיני לי, עד שהוא עושה את זה שעות, אני צ'יק צ'אג, אומר, זהו, מה אכפת לך שיעשה את זה שעות? מה רע? בסדר. ומה רע אם המכנסיים לא יהיה בדיוק, לא יתאימו לחולצה? ביג דיל. הילד יצא זרוק לגן. אני חושבת שאנחנו לא מספיק מודעות ליכולות שלנו, לכוחות שלנו, ולא מספיק מוכנות להתחבר לאיזשהו רצון מאוד נחוש להגיע לשם. ודבר אחרון, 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 אנחנו לא מכירות כללי המשחק. ואני אומרת ככה, אנחנו נעשה את כל מה שאנחנו נעשה כאן בשביל לשנות את מגרש המשחקים. מגרש המשחקים צריך להשתנות, אני מודה. מגרש המשחקים הוא מגרש גברי, אפילו קשה לי אפילו להאשים, כן? כי כל האקדמיה נבנתה במתכונת הגברית. בנים בנו אותה. אז אנחנו לא צריכים להתפעל בוודאי לא לכעוס. אז מגרש המשחקים הוא מגרש נתון, אנחנו רוצים לתקן. כל הדברים האלה יתקנו אותו. זה ייקח זמן. ולכן בינתיים צריכים ללמוד כללי המשחק. פשוט ללמוד איך משחקים במגרש הזה, ותאמינו לי, זו עבודה בפני עצמה. איך כותבים CV, איך יוצרים נטוורק, איך כותבים מענק מחקר, איך מחלקים זמן, איך מתכווננים מבחינת ההתנהלות, כפי שאמרתי קודם לכן, המשפחתית. כל הדברים האלה צריכים ללמוד, זה לא בא לנו, כל אחת מאיתנו למדה משהו, היא מומחית בתחום מסוים, לאו דווקא בדברים האלה. גם גברים לא תמיד מכירים את הכל, אבל תאמינו להם, מהר מאוד הם לומדים, כי יש להם את האפשרויות, מהר מאוד הם לומדים. אנחנו קצת בנושא הזה, קצת מפגרות מבחינת delayed, כן? ואני חושבת שזה נורא חשוב, ואחד הדברים, אחת ההמלצות היא כמובן, הנושא של מה שאתם בעצם עושות פה, קבוצות שהן בחלקם קבוצות תמיכה, ואני, ההמלצה האישית שלי זה להיזהר, לא להפוך את זה לקבוצה תמיכה, שבה באים, מקטרים וכך הלאה, כן, להחליף פרקטיקות. מה עובד לי, איך אני עושה את זה, לא בהכרח מה שעובד לי יעבוד לך, אבל לפחות התחושה שאפשר ללמוד אחת מהשנייה, אבל בעיקר באמת ללמוד את כללי המשחק. אני חושב שזה פחות או יותר מה שהיה לי לומר בעניין הזה. בטח כבר אין זמן לשאלות, אבל אם כן. תודה רבה על ההקשבה.
שתי שאלות קצרות מאוד וקשורות. קודם כל, היו ניסיונות חקיקה במדינות שונות של לפי החוק בוועדות ריקרוטמנט או בדרג עליון באוניברסיטה צריך להיות לפחות 40% נשים או משהו כזה, האם היה ניסיון כזה ואם יש מחשבה על זה בארץ? ושנית, האם באמת זה עוזר שיש נשים, קצת נגעת בזה, בוועדות גיוס ובשכבה העליונה מבחינת להעלות מספר הנשים שמגיעות לשם? אז קודם כל, לא ידוע לי, כולנו מכירות את חוק הדירקטוריוניות בשירות הציבורי, שם אי אפשר להפעיל דירקטוריון בלי שיהיו שם 30% נשים, וזה כתוב 30% נשים עד שוויון. אז שוויון אני לא יודעת מתי יהיה, אבל הם לא יכולים לפעול בלי זה. עכשיו אין, ואני לא חושבת שאפשר יהיה להעביר את זה בחקיקה, אבל בהנחיות, גם בהנחיות ות"ת, קרוב לוודאי, רות מדברת על זה היום, ואנחנו מדברים כמובן בתוך הבית, על איזשהו תהליך. זה לא פשוט, כי כל הוועדות האלה באקדמיה, במיליה שלנו, הן כולן נבחרות. לכן זה צריך איזשהו, זה לא ועדה ממונה, כמו שאפשר בדירקטוריון. לעשות איזשהו סוג של הנחות כאלה ואחרות. אני אגיד למשל, בזמנו, לאיזושהי ועדה מאוד מאוד חשובה, סיבר שכולם נבחרו רק גברים. אמרתי, חבר'ה, זה לא יכול להיות, לא ייתכן, זה בחירה דקן, או אפילו רקטור, אם אני רוצה. אמרתי, לא יכול להיות, אמרו, מה? בחירות. אמרתי, איפה יש נשים? אמרו לי, אחת לפני, אחת אחרי החיתוך, בעצם שתיים, הם נשים. אמרתי, אוקיי, בואו נכנס למה. אמרו, לא, מה פתאום, צריך לשנות את התקנון, את החוקה, את הזה. אמרתי, בוא נעשה משאל בתוך הקבוצה, ונראה, אולי יסכימו, לי לא אכפת שיהיה יותר, אבל אם אתם חושבים שזה פוגע במספר, בוא נראה, אולי שני אנשים, שני גברים מוכנים לוותר על החברות, ולהכניס אחד ויתר, והכניסו אישה. אז דברים מהסוג הזה, וכמובן, כאשר מגיעים כבר לשלבים האלה, לעודד נשים להיבחר לבחירות, זה חלק מהמחויבות, שאני אומרת מחויבות של אישה, כשהגיעה לדרגת פרופסור מן המניין, היא למשל לעבוד שעות נוספות בוועדות. וזה מה שמונה עושה כל החיים שלה. כן, להיות בכל הוועדות. אגב, אני לא דיברתי איתכם בכלל על הצעות מחקר במדינת ישראל. אני לא דיברתי איתכם על פרסים. לא דיברתי איתכם מילה על פרסים. הייתם רואים שיקופית עם פרסים במדינת ישראל, כל הפרסים הנחשבים, כן? זה פשוט מזעזע. ועוד לא התחלנו לדבר אפילו ברמז, כן? לא דיברנו על אחוז הנשים באקדמיה הישראלית למדע. ובסוף ההמלצות שלי, ביקשתי להוסיף משפט. אמרתי, זה לא היה במינוי, זה לא היה במנדט שאני קיבלתי, אבל הוועדה לא יכולה להתעלם מהעובדה שבאקדמיה הישראלית למדעים יש 4% נשים בסקציה של מדעי החיים, של מדעים, ונדמה לי 8% נשים במדעי הרוח והחברה. זה לא מקובל, זה לא מתקבל על הדעת, אבל זו האמת. אז למה אמרתי, כן, שוב, מערכת נבחרת, לאקדמיה יש כללים וחוקים. אי אפשר, הכללים והחוקים נקבעו, את יודעת מתי? זה חלק מהסיפור. חוק לדעתי לא יעבוד פה, אבל איזשהו צורך, איזשהו דרך של אינדוקטרינציה בתוך המערכת, שבאה מהרגולטור. ואני מאוד מקווה שירות במובן הזה, תעשה לנו שירות טוב. רות ארנון התכוונתי. שלום, שמי כרמית, אני חוקרת אורחת פה במכון טרומן. אני לפני זה 16 שנה עבדתי באוניברסיטת קופנהגן בדנמרק, ואני רציתי להגיד בהקשר הזה, את תראית איזה סטטיסטיקה על שוודיה, שהמצב בסקנדינביה הוא גרוע כמעט כמו פה, למרות כל הניסיונות לשפר את זה. אבל רציתי לספר על תוכנית באוניברסיטת קופנהגן שדווקא המחלקה למשאבי אנוש יצרה תוכנית של מנטוז ומנטיז שבהם חוקרות מבוגרות או מנוסות במערכת לוקחות תחת חסותן פוסט דוקטורנטיות ואסיסטנט פרופסורשיפ
ומלוות אותם במשך השלוש או ארבע השנים של ההעסקה שלהם, ועוזרות להם גם להבין את נושא הפרסומים, גם לדאוג שהם יעשו קורס בהוראה, כל הדברים האלה. אני חושבת אולי זה רעיון שכדאי גם לאמץ אותו פה בארץ, שזה יהיה לא איזה משהו וולונטרי, כמו שפה אצלנו בטרומן יש חוקרות יותר מנוסות שהתנדבו לעזור לחוקרות הצעירות. זה משהו כאילו שנשים יקדמו נשים בתוך המערכת. ויש לי עוד הערה על... רק העניין הזה לענות, שאגב זו אחת ההמלצות. באוניברסיטה אצלנו יש לנו מערך שלם של מנטורס, אגב גם לגברים, ולא רק מנטורס אלא הכשרה של המנטורים, הלא לא נולדנו מנטורים, ותפקיד מנטור זה תפקיד שצריך באיזשהו אופן להגדיר אותו, הוא לא מובן מאליו, זה לא משהו שיש לו job description. אז יש לנו היום גם הכשרה של המנטורים, אני מסכימה איתך, זה דבר מאוד מאוד חשוב, גם לבנים. והערה קצרה לגבי הניסיון של ננסי הופקינס שאת סיפרת לנו. יש איזה משהו שננסי כנראה לא חשבה עליו, the woman behind the man. רוב הגברים שמצליחים באקדמיה זה בין היתר, כי יש מאחורי אישה שדואגת לכל היתר. וכנראה ננסי שכחה שגם את זה צריך. נכון. ורד, כמה נשים יש לכם בפקולטה? עדיין, אני מדברת על הפקולטה למדעי החברה. אני תכף עשה את המספר המדויק, אני בהימור גס אגיד שרבע, שזה מספר, אני מאוד מודאגת מהעובדה שהן לא מצליחות להתקדם מספיק מהר. כשאת דיברת, את דיברת את הדאגות שלי, ואני אשמח גם בהזדמנות שנדבר קצת יותר לפרטים, כי אני מאוד מאוד מודאגת מהעובדה שהן מצליחות לקבל קביעות, ואיפשהו אחר כך משהו קורה, והן לא מצליחות להתקדם לדרגות הבכירות, לא במהירות מספקת ולא אני לא יודעת אם זאת גם החוויה של מונה במדעי הטבע, אבל יש לנו מרצות בכירות והן לא מתקדמות מספיק מהר, או להיות פרופסורות חברות ובוודאי לא פרופסורות מן המניין. אנחנו היום בכל הפקולטה הגדולה למדעי החברה, מתוך 170 חברי סגל, יש נדמה לי 5 פרופסוריות מן המניין, אין לי את מי לשלוח לוועדות, כי אני עכשיו דקנית, ואחת היא בהשאלה לבצלאל, ואת השתיים שיכולתי כבר שמתי בוועדות, ואחת מנסה לחדש את המחקר שלה, כי שמו אותה באלף ועדות, ובזה סיימתי את כל הפרופסוריות שיכלו להיות בוועדות. אז הסיפור הזה הוא באמת, ואני באה ממקום שאני כל כך רוצה וכל כך מודעת, ואני באה מסוציולוגיה, nobody is perfect, והסיפור הזה הוא מאוד מאוד קשה ומתסכל, ואני לא בדיוק, אני רוצה להיות מעודדת, and yet, ואני כל הזמן בראש, יש לי שתי מחלקות שהן women free בפקולטה, ותוך כדי זה שאת דיברת, שאלתי את עצמי אם אני חוזרת לשני ראשי המחלקות האלה, ואומרת להם השנה בזכותך, שלא יטרחו להגיש מועמדים לוועדת פיתוח אם זה לא נשים. אני בעיקר רוצה לחזק אותך, עזבי את הרעיון. אז מה? מה יגידו? שאת מכשפה? קוראים עליו. קשה לנו, זו הבעיה, כן? קשה לנו גם לפעמים להכיר בעובדה שאולי אנחנו מחשפות, מה יש? להם זה מצליח. לגמרי, לגמרי. שרק יגידו שאני לא נחמדה, ושאני לא טובה לכולם. זה חלק מה... באמת, אני תמיד חשבתי, מה זה כל הקשקושים האלה, העצמה? אני ממש לא סובלת את המילה העצמה. מה זה? מה נעשה? זה נדרש, זה חשוב, זה לא מובן מאליו. בנים לא צריכים העצמה, הם עצומים. אבל זה, אין לי ספק, היום אני כל כך בטוחה
שהקבוצות האלה בין השאר צריכות לדבר על הנושא הזה, איך אני מציגה את עצמי, איך אני מעמידה את עצמי, ובעיקר, איך אני רואה את עצמי, כי אני חושבת שכל שאר הדברים בעצם נובעים משם. אם אני מספיק בטוחה בעצמי, ואני לא מדברת על אסרטיביות, כי הסוג של אסרטיביות יכולות לפעמים אפילו להתקבל כאגרסיביות, אבל אסרטיביות במובן של אם אני באמת חושבת שאני בסדר. הבעיה היא שלפעמים התחושה הזאת, הפנימית היא, שאני לא מי יודע מה, שהם יותר טובים. זה משהו שצריך להיפטר ממנו, לא תמיד זה פשוט. אני חושבת שהסוג הזה של שיח בקבוצות, זה משהו שיכול את הדבר הזה לתקן. ובכלל, כשנשים נמצאות בינה לבין עצמן, לדעתי, היכולת לחזק ולהתחזק היא מאוד מאוד גדולה. כשנמצאים בתוך מערכת מעורבת, כי אמרו לי, בואי נעשה את הנושא הזה של העצמה לבנים ובנות ביחד, אמרתי, בשום אופן. בשום אופן. אני רוצה רק להגיד שהנושא של הסטטיסטיקה של נשים בכירות הוא מחמיר עוד יותר כשאנחנו מגיעות לדרגת הניהול. יש, חרמונה הייתה הדקנית השנייה בהיסטוריה של האוניברסיטה העברית, אני הדקנית הרביעית בהיסטוריה של האוניברסיטה העברית, הראשונה בהיסטוריה של מדעי החברה שבה יש נשים, כן? יחסית, הכל יחסי. מתוך 9 דקנים שיש לאוניברסיטה העברית עד לפני דקה, הייתי היחידה, כלומר היו שם צוות של נשיא, רקטור ו8 דקנים ואני. אני לא ביישנית, כן? אני די outgoing. לשמחתי הגיעה עכשיו עוד דקנית מעבודה סוציאלית, אבל אני מאוד מאוד מבינה גם ומסכימה, וכסוציולוגית אני גם מבינה את זה, שלהיות האישה היחידה, את נהיית הטוקן, מה המשמעות של להיות הטוקן, זאת שכל הזמן מתעקשת גם, שיקרו לדקנית ולא דקן, שיעשו את זה ולא זה, כאילו והמתח הזה בהקשרים האלה, אז יש לנו עוד דרך מאוד מאוד ארוכה מהפוסט-דוקטורט, דרך ההיירינג של הסגל החדש, דרך הקידומים באמת, ועבור באמת את כל המערכת. אז אנחנו נוסעות אלייך עיניים, אבל אני גם לא רואה שיש עוד נסיעה. שלא מזמן החליף הנשיא, הייתה אישה לדעתי מאוד ראויה במקום מאוד ריאלי הייתי אומרת, וברגע האחרון דברים השתבשו. זה יכול היה להיות יוצא מן הכלל, פשוט יוצא מן הכלל. עכשיו אני רואה בשטח שלי ברפואה, אני לא יודעת, אני לא כל כך יודעת בהדסה, אבל אני לא יודעת מרכז הארץ, יש לא מעט, יש לא הרבה, יש פרופסוריות בודדות, אבל יש לפחות 3 בתל אביב, יש לפחות 2 שיכולות היו להיות דקניות מעולות. אני יודעת שבטכניון יש אחת יכולה להיות, מה זה דקנית? לא הולך. שמי אל רונן, אני עמיתת מחקר בפקולטה למשפטים ואני חברת סגל בהוד השרון בשערי משפט, ואם יורשה לי לא לשאול שאלה אלא לתת את השני הסנטים שלי, דווקא כיוון שאני חושב שהפורום פה הוא, אנחנו עוד לא מתלבטות אם אנחנו רוצות להגיש מועמדות לדיקנות, רובנו, זאת קצת רחוק, אז אבל מתחבר... לא, אבל אם לא, אם לא, אם לא רוצים ומתכוונים, לא מגיעים. לא, יקרה, לא, לא, אבל בסדר, אבל בדברים שאני חושבת שהם, 2 ורבע דברים שאני חושבת שהם כן מיידיים, שזה מתקשר גם לזה שאמרת שלשחק את כללי המשחק, וגם הסיפור על איזה מייטנר, שאני מניחה שכל הזמן קראו על מייטנר ואף אחד לא העלה בדעתו שזאת אישה, ומצד שני היא הציגה את עצמה בתור ליזה, אז אף אחד לא חשב שיש לה משהו אחר. אז שתי העצות הקונקרטיות שלי, תציגו את עצמכם בשם מלא, כי אם אני אגיד יעל אז יש 500 כמוני, אבל אם אני אגיד יעל רונן אז אולי זה יישאר לכם ל5 דקות ואולי תתקלו בשם שלי בפעם אחרת. הדבר השני זה... ובלי התור? פרופסור יעל רונן. פרופסור? כן, כבר 1.5 חודש, ולא נעים לי להגיד. אבל זה כל העניין. ולא נעים לי להגיד. בעיניי, הדבר הוא הטייטל שלך. נכון. כמון, בחייך. אבל לא, אבל תלוי בפורום. אין, לא תלוי בפורום. מה זאת אומרת תלוי בפורום? בבית, את עוד פרופסור, זה נכון. דווקא שם. מה זאת אומרת? ככה את מציגה את עצמך, כי רוב הגברים מסגרים את עצמו ככה. נכון, fair enough. גם, אוקיי, גם בפורום הזה. דיברנו על כללי משחק. כללי המשחק, זהו. כללי המשחק הם,
תצטטו את עצמכם, וזה העניין של, שאנחנו חושבות שהם יותר טובים, תצטטו את עצמכם כמחקרים מוכחים שגברים מצטטים את עצמם, עוד שנשים לא מצטטו את עצמם, כי לא נעים לנו, נכון? להם כן נעים. אז תצטטו את עצמכם, כי בסוף זה הכל עניין של ציטוטים. אבל יש אימפקט פקטור שמקזז את זה, שימי לב. רגע, תכף. והדבר אחר שזה צריך לעשות מהצד השני, יש לי צ'וק בענייני שמות, כפי שאתם מבינים, זה מהכיוון שזה אופן זה כללי המשחק. לפחות במשפטים, כללי המשחק הם הרבה פעמים שכשמצטטים אז כותבים את שם הפרטי באינישל ולא שם מלא, מה שמעלים נשים. אז באותו כתב עת שאני עורכת, הכללים של בידי הכוח, אז הכללים שלנו זה שמצטטים שמות מלאים, ככה שיראו את הנשים וזה לא יעלים אותן. אז זה מסוג הדברים הקטנים, אבל מה מקזז אותה את העניין? אם נצטט את עצמנו, מה יתקזז? לא, בסדר, יש לו מגבלות, אבל זה צריך להיות שם. עדיין מישהו שקורא מאמר שלי, אולי ילך לקרוא מאמר אחר שלי ויצטט אותו. אז לא להתבייש בעצמנו, זה הכל. אפשר להוסיף רק, שאני עובדת אום לשעבר, ובאום אנחנו נוהגים, בגלל שזה אינטרנשיונל פורום, וגם כאן יעל, לא בטוח שידעו שזה אישה, ומוסיפים מיז או מיסטר, עכשיו במקרה זה דוקטור, זה אמיני, אבל צריך לחשוב על איזשהו סוגריים אחר כך, מיז. אז שלום לכולם. קודם כל אני רוצה להודות לך על ההרצאה המרתקת. שנית, מה שאמרת, אני אציג את עצמי. קוראים לי אולה נבואני, אני חוקרת קונפליקט עבודה משפחה במחלקה לסוציולוגיה. פה דובר על רמה של... לא, דוקטורנטית. פה דיברנו על הרמה המגדרית, גברים מול נשים. מה אם אנחנו מוסיפים את הרמה האתנית דתית? כלומר, אני ערבייה ואני גם דרוזית, ותאמיני לי שאני משלמת מחיר כלכלי חברתי ענק. השאלה שלי, מה בעתיד? האם יש אור בקצה המנהרה? האם יש לי סיכוי בכלל? אני אשמח לדעת מה דעתך. תראי, אני מיסודי בן אדם אופטימי. גם אני, אבל כנראה שזה פוחת עם הזמן. תראי, את אומרת דברים מאוד מאוד כבדים ורציניים. כן, יש לנו בעיה גדולה מאוד. יש לנו בעיה אתנית בתוך המגזר היהודי, כן, נשים מזרחיות, ובוודאי במגזרים הלא יהודיים. אין פה בכלל שאלה. עכשיו, לא ניכנס לזה, כי זה באמת נושא ראוי לדיון בפני עצמו. אני רק אומרת שבשנים האחרונות אני מקווה, יש איזושהי מודעות קצת יותר גדולה לנושא הזה. למשל, את יודעת שמעוף, שהוא האקוויוולנט של אלון, כן? לדעתי, מפעל אדיר שעשו בזמנו, כי בלי זה כמעט ולא היינו רואים אנשים מהמגזר הערבי בתוך המערכת, ותודה לאל, המספרים עולים לא בשיעור, הייתי אומרת, מתאים לשיעור של האוכלוסייה, אבל בכל זאת יש עלייה. כמעט עמד... אז זה בדיוק מה שרציתי לומר. כמעט עמדו לסגור את התוכנית. יודעת, קרן כהנוף יצאה מהמלגות האלו, וכמעט סגרו. והיה דיון מאוד מאוד נוקב. אני אומרת שזה מה שנותן לי איזושהי תקווה, כן, שכן מתייחסים לזה. היה דיון מאוד נוקב, וההחלטה הייתה לקחת את החלק של כהנוף ולהמשיך את המלגות. עכשיו, בוודאי, ככל שהיקף המלגות האלה יגדלו, ככה סיכויים גדולים יותר. היום מעוף זה קרן תחרותית בצורה בלתי רגילה. עכשיו, מצד שני זה נפלא, זה אומר שיש מועמדים מעולים, כן? וזה מה שקורה עם הזמן, יש פשוט מועמדות. אצלי באוניברסיטה השנה האחרונה קלטנו שתיים על מעוף. שתי נשים, ואני הייתי כל כך מאושרת, כן? שזה לא היה איזה גבר התפלח פנימה. תראי, השאלה שאת שואלת היא שאלה כל כך מהותית וחשובה. אני חושבת, אני אומרת, אני אופטימית, אבל זה ייקח הרבה מאוד זמן.